כל אחת מהתחנות שלכם. אז אני רוצה עכשיו שאנחנו נמחא כפיים לכל אחת מהתחנות. רגע, אני אגיד גם מה כל תחנה עשתה. קודם כל מחיאות כפיים לאופירה נבון על הכפות המקסימות של הקרוב שלנו. וזו התחנה היחידה שממש התלמידים יוצאים עם משהו לבית ספר שהם יכולים לשים אחר כך. כל הכבוד. כל הכבוד לבית ספר הירוק שהדגים, רגע, אני אגיד מה הם עשו, שהדגימו איך מייצרים חשמל בעזרת בלונים והביאו משחק באולינג ממש מושקע עם חול בפנים, עם ציורים בפנים. כל הכבוד לכם. בית ספר בר אילן שעמל, אני חושב, עד אמצע הלילה בלהכין 3 חבילות עוברות מעיתונים עטופים אחד על השני, על השני, על השני, על השני, השלישי על הרביעי. כל הכבוד לכם. בית ספר ברנר הרים תחנת באולינג מושקעת. לפי דעתי היה לכם את התואר הכי ארוך לתחנה, זה אומר הרבה. בית ספר אבן ראש מקלנסווה עם תחנה מדהימה של סולמות ונחשים שהייתה פשוט מעוצבת בצורה יפהפה וגם מעניינת. בית ספר אל-רשדיה שהיה בתוך המוזיאון שהביא משחק זיכרון שכולנו למדנו ממנו הרבה. ואחרון חביב, אבל באמת אני רוצה להגיד אחרון חביב עם המון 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 הערכה לבית ספר אומה אבן אל-חיטב שהרים הצגה מדהימה, ממש מדהימה. כל אחד ידע מה התפקיד שלו, הכל היה בעברית ובערבית עם המון המון סבלנות. הם לא כך הספיקו להסתובב בין התחנות כי הם כולם השתתפו בתחנה שלהם, אז כל הכבוד. כולם הבינו?